שלא שלי, של ככה בפתח הדבר כדי להכניס אותי לעניין הזה, של שער בודלר, בתרגום דורי מנור, וכך, צריך להיות שיכורים תמיד, בזה מסתכם הכל. זו השאלה היחידה. כדי לא לחוש את מסע הזמן הנורא הרוצץ את כתפיכם ומכריע אתכם עד עפר, צריך שתשתכרו בלי הרף. אבל ממה? מיין, משירה, ממוסר. כרצונכם, אבל השתכרו. ואם ביום מן הימים על מעלות של ארמון, על עשב ירוק של סוכה, בבדידות חדריכם הקודרת התעוררו, ושיכרונכם נתמעט כרופג, שאלו את הרוח, את הגל, את הכוכב, את הציפור, את השעון, את כל החומק, את כל הגונח, את כל הסובב, השער מדבר, שאלו אותו, מה השעה? והרוח, הגל, הכוכב, הציפור, השעון, ישיבו לכם, זו השעה להשתכר. כדי לא להיות עבדי זמן מעונים, השתכרו. השתכרו בלי הפסק. מיין, משירה, מהמעשה הטוב, כטוב ביניכם. אז זו הסיבה שאני שותה כמובן.